שמש, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא וכל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל בני דמיתיו, אמן ואמן. ראשית אני מודה לכם שהזמנתם אותי לשיעור, כבוד גדול ועונג לדרוש, לא עוד דרשה, באמת, אתה יודע, כל דרשה היא לא עוד דרשה, כל דרשה היא, יש לה חשיבות, במיוחד ביום כזה ההזכרה של הסבתא, שכל השיעור הזה בהזכרה כאן יהיה לילוי נשמת דניס בת מסעודה. נשמתה תהיה גן עדן עליון, אמן ואמן. אני ככה התייעצתי עם הנכד שהזמין את השיעור פה ערב, מאחד משני השיעורים שהכנתי, מה הוא מעדיף, הוא העדיף את מה שככה ליבי מאוד רצה לדרוש היום, וזה דבר שכולנו צריכים אותו. זה דבר שרבנו בחיה כתב עליו ספר שלם, רבנו בחיה בן פקודה, כתב את חובת הלבבות כדי שיהודי ידע איך לעבור את העולם הזה בשלום, איך לעבור אותו בחיוך, איך לעבור אותו ולעבור אותו. אתם יודעים, שאל דוד בן גוריון את החזון איש, הוא שאל אותו שאלה, שאלה שבאמת צריכה להישאל, כנראה מהצד שלו הייתה חובה להישאל. אומר לו, תראה, אתה עכשיו נלחם איתי על ההלכות, על המנהגים, על ההנהגות. אתה נלחם איתי על הצניעות, על קדושת ישראל. אמר לו, אתה נלחם איתי? ככה אמר בן גוריון לחזון איש. אתה נלחם איתי? אתה שחווית שואה, ראית שואה, אתם שהקהילה שלכם עברה שואה, נשרפתם בשואה, שרפו אתכם, קרו אתכם, אנסו אתכם. הוא אמר לו בצורה תקיפה, אמר לו, אתה נלחם איתי? אתה דורש ממני עכשיו לעשות דברים כאלה וכאלה אחרי שעברתם שואה? הרי אתם עברתם את השואה הארורה. אתם נשרפתם מה לא עשו לכם? ירו בכם, לקחו אתכם, קרו אתכם. עברתם שואה כזו ואתה אחרי שעברתם, מה עברו? מה עבר? הוא אומר לו, מה עבר? 10 שנים, 20 שנה, כמה עבר? אדם עוד בוער. אדם עוד רותח, אתה מתווכח איתי? אמר לו, כבוד ראש הממשלה, שמעת מה אמרת בכל מה ש... אמרת עובדות. אבל הייתה עובדה אחת שאמרת ולא שמת לב. אמר לו, מה לא שמתי לב? אני שוקל את מילותיי. אמר לו, אמרת, עברתם שואה. אמר לו, נו, עברתם שואה. אמר, אתה רואה, זה בדיוק העניין. אמר לו, מה? אומר, עברנו את השואה. הוא אומר, נכון, לא משנה מה עברנו בשואה. עברנו אותה? עברנו אותה. הוא אומר, ככה זה בחיים. זה העם היהודי. אתה יכול לעבור שואה. אבל מה היהודי שבך? שאתה תעבור אותה. אתה עברת אותה. נכון, עברנו את הדברים הכי קשים בעולם. עברנו את הזוועות הכי קשות בעולם. עברנו אותם. אנחנו לא שוכחים שעברנו. אבל אנחנו גם זוכרים שעברנו אותם. כי אם לא היינו עוברים אותם, לא היו זוכרים אותם. אנחנו עברנו אותם. אנחנו היינו שם, יצאנו משם, ואנחנו כאן ממשיכים להילחם על התורה הקדושה. למה? כי עברנו. אנחנו אחרי זה. אנחנו ממשיכים הלאה. נתן אבא לבן שלו טבעת. אמר דוד לשלמה, טבעת זו אני נותן לך. ושלושה אותיות כתובים עליה. גזי. שלא תשכח אף פעם. גם זו לטובה. שואל רבנו בחיה בן פקודה, אומר רבנו בחיה, הרי כל עניין פסח זה אמונה, כל עניין פסח זה אמונה, אי אפשר לצאת מבית עבדים אם אתה לא מאמין. מאיפה יצאנו? בית עבדים. אנחנו עכשיו מגיעים לחג השני, כל החג הזה זה יציאת מצרים. איך יצאנו ממצרים? איך יצאנו מהמצרים? איך יצאנו מהכאבים? איך יצאנו מהקושיים? איך אדם יוצא מהתסכול, מהכאב, מהרמה שיש לו? איך אדם יוצא מזה? יודע מה זה, 210 שנים קבל מכות? 210 שנים לזוועות? 210 שנים מתעללים בך בגוף, בנשמה, בנפשות? 210 שנה! וביד חזקה ובזרוע נטויה ובחיש מהירה, אפילו לא הספיקו להכין את השמו, חי רגעים! צו, צו, אומר לה, קדוש, צו. איך אפשר לצאת?
איך אתה בשנייה אחת יוצא מכל המיצרים האלה? מכל היצרים האלה? מכל המצרים הזה? למה מצרים נקראת מצרים, אומרת הגמרא? כי כמה צרות היו בעל ישראל. כמה הצטערנו שם. כמה סבל ואיסורים עברנו. אבל לא נשברנו. אומר הקדוש ברוך הוא, כל יציאת מצרים זה להראות לך את הגדולה של הקדוש ברוך הוא, שאני יכול בשנייה אחת להוציא אותך. שאלה זה אמונה. אתה מאמין שתצא? הנה, עכשיו קראתם. עכשיו שמענו פה כולם, חיכינו שציימו ערבית, שמענו אתכם עכשיו, על כן נקווה לך. נכון? קראתם עכשיו, מה? על כן נקווה לך, מה זה על כן נקווה לך? אומר הרמח"ל, על כן נקווה לך, למי מקווים? לקדוש ברוך הוא. אבא, אנחנו מקווים לך, אני, מה זה מקווה? מלשון, אני יודע שאתה תעזור לי. אני, יש לי תקווה, מלשון תקווה, אני מקווה לך. שלא משנה איפה אני נמצא, אתה תוציא אותי, גם אם זה שאיבוד מצרים. גם אם זה מכה הכי חזקה שקיבלת, אתה תוציא אותי. אבא, על כן נקווה לך, יש לי אמונה בך שנכון, עכשיו אני אמרו לי, אתה אין לך סיכוי לצאת. חובות של 2-3 מיליון, זהו, אין סיכוי. הסיכוי שלך היחיד זה מכתב התאבדות, זהו. הסיכוי היחיד שלך זה כל החיים אתה תשלם ותעבוד כמו חמוריקו עד שתמות. אומר, על כן נקווה לך, אני אבא, אני לא... מה הם לא, איזה חובות, איזה איסורים. אבא, אני יודע שאתה תוציא אותי. אומר הרמח"ל, אפילו לא יוציא אותך הקדוש ברוך הוא, אבל מדינה של גיהנם יוציאך. למה? תבוא לשמיים, תגיד לו, שמע, אבא, אני ראית איפה אני הייתי? ראית מה עברתי? יאללה, הקדוש ברוך הוא, כן, אבל תאמן תביא. אומר, לא תראה, ריח של גיהנום לא תריח. למה? אתה התכוונת על כן נקווה לך. אתה קיווית לי באמת. אתה האמנת, וואלה, זאתי, אין סיכוי, זה אין סיכוי, זה היא לא תרצה אותי, זהו, אין סיכוי, איתה זה גמור. ואתה אמרת, ברור להם, אני יודע, אתה, אם אתה רוצה, אתה בשנייה מחזיר אותה להיות מה... אתה האמנת. אומר הקדוש ברוך הוא, האמנת בי? זה יציאת מצרים שלך. אתה תצא, עם כל ה... אתה תצא. למה אתה קיווית לי? אומר רבנו בחיה, מי זה אוהב השם? אני מחר רוצה לדעת, אתה אוהב את השם, אתה יש לך כיפה, אשריך. מי זה אוהב את השם? אומר רבנו בחיה, את אשר יטיב איתו הבורא, יהיה מודה. זה אוהב השם. השם עושה איתך טובות ואתה אומר לו, אבא, מזמור לתודה, אבא. הריעו להשם. עבדו את השם בשמחה, אבא. אני בואו לפניו ברננה. אבא, אין עליך בעולם, אבא. אתה עכשיו סידרת לי ג'וב? אני לא שוכח אותך, אני לא אומר, זה בזכותי, הידיים שלי. אבא, כפר עליך, זה אתה. אני מודה לך, אבא. כן, נודה לך. שבח אותך, אבא, נשבח אותך, אני מודה לך. אומר רבנו בחיה, מי אוהב השם? מודה על הטובות שעשה איתו הקדוש ברוך הוא, מודה לו. אבא, כל כך רציתי שיפתחו המרחבים, יש לי תאריך לחתונה, ואני לא בא לי לחתונה של 10 אנשים. בא לי שיהיה המשפחה שלי, 100. בא לי, אבא, ואני רוצה להגיד לך, אבא, פתחת לי בול בזמן. אבא, אני מודה לך. אני עשיתי בר מצווה לבן שלי. אמר לי, אבא, אני לא רוצה בר מצווה, לא צריך, אנחנו נעשה ככה לתורה, וככה, אבא, ככה מספיק. אמרתי לו, אני מאמין באמונה שלמה, בורא עולם, יפתח לנו את הכל, יהיה בסדר. האירוע הראשון שנפתחו כל הסגר וכל הזה נפתחו, אירוע ראשון זכיתי לעשות לבן שלי בר מצווה. קראתי לו בלילה בשעה 3:30, חזר, היינו בבית כבר כולם, 3:30, 3:00, אמרתי לו, בוא לכאן, בוא. איזה בר מצווה הייתה לך? מצומצמת, 100 אנשים. היה מותר 50% מהאולם, אולם היה מכיל 200, עשינו 100. הגיעו בסוף 112, חרגנו קצת, אין דבר, יש דבר שמולד. אמרתי לו, בוא לפה לידוש, בוא חיים של אבא, בוא. איך היה האירוע? אבא אומר לי, 3 שנים אחרי האירוע הראשון של הבר מצווה של הבן שלי הגדול, אמרתי לו, דע לך, היה, השתבח שמו לעד. בוא, רק אתה, יש לי שאלה לך אחת, בוא. נהנית? אומר לי, אבא, מאוד. האמנת שלך בר מצווה? אומר, אבא, לא האמנתי. אמרתי לו, אני האמנתי. אני האמנתי שתהיה בר מצווה, ושאמרו לי, מה, יבואו שיתור? אמרתי, שום דבר לא יבואו. כל יעבור בסדר. נהנית? כן. חגגת? כן. שמחת? כן. איך היה לך? טוב? כן. אתה מבסוט עד השמיים. אתה מרגיש שהשם עשה... אבא, כן. אז לך, תעלה לחדר שלך, תפוס פינה, תגיד לבורא עולם תודה רבה. תהיה מכרת טוב. למה? את הנפש אשר יטיב לה הבורא תודה. עשה איתך הקדוש ברוך הוא טוב, תגיד תודה.
אל תהיה כפוי טובה. אני חנייה, אני מאחר, יש לי עכשיו יום קריטי, שעה קריטית, אני יש לי עכשיו רעיון עבודה, ואין חנייה, הכל פקוק. בורולה, אם תפתח לי את החנייה פה, אבא, נשבע לך, אני לוקח על עצמי תפילין, אבא, אני... פתאום מישהו יוצא עם האוטו, הוא נכנס, אומר בורולה, מזוב, הסתדרתי. איזה כפוי טובה, איזה כפוי טובה, זה יבוא לך, לא? אומר רבנו בחיה, מי אוהב השם? מי נמנע בין אוהבי השם? הנפש אשר יטיב איתה הבורא, תודה. אבא, תודה. הטבת איתי. עשית לי ניסים ונפלאות. לא מובן מאליו, אבא. אני לא מובן מאליו, אצלי כלום, אבא. כל מה שאתה עושה איתי, אני אומר לך תודה. לא מובן מאליו, היום ש... אני בריא, אני מודה לך, אבא. היה לי כאבים בחזה 3 ימים, הלכתי לבית חולים. אמרו לי, מה זה זה? בן כעד, 45, 50, 60. איזה רגע, הלב שלך פועל כמו ילד בן 12. אתה יכול לעשות מרתון, אתה, אבא, תודה. האם אתה מטיבית? תודה. אומר רבנו בחיה, זה אוהב הקדוש ברוך הוא. קוראים לו דברים טובים, הוא לא שוכח להגיד, אבא, מזמור לתודה. אבא, נלך ליער, תופס ספינה, אבא, אני רוצה להגיד לך, תודה, אבא, אני אוהב אותך. הולך לכותל, יש כלבים לכותל, כלבים, שמים פתק, תצליח אותי בממשלה, שתהיה לי, שנהיה שמאל דוחה, דוחים, שתבח שמאל, עד שנהיה השמאל הכי דוחה בעולם, הוא אומר, אבא, תעזור לי, לא, אומר רבנו בחיה, אתה רוצה להיות אוהב השם? אתה רוצה לדעת אם אתה אוהב השם, אם השם אוהב אותך, מי הוא שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו והוא אוהב את הקדוש ברוך הוא? מי הוא? בא לכותל לכתוב לאבא, לא פתק, שמת יד בתוך אבן, אומר אבא, תודה רבה, תודה, אני באתי להגיד לך תודה, זהו, אני באתי לפה, השכינה לא זזה מכאן, באתי להגיד לך פה, תודה. אומר רבנו בחיה, אתה אוהב השם. אומר רבנו בחיה, אבל זה דרגה אחת באוהב השם. זה דרגה פחותה. זה לא מדבר על זה שקורא לו טוב והוא לא אומר תודה, זה בכלל לא דרגה, זה... השם ירחם, זה בכלל לא קשור אלינו, זה. קרא לך טוב, אמרת תודה, אתה אוהב השם, אבל דרגה פחותה של אהבה. אומר רבנו בחיה, מהי הדרגה של אוהב השם באמת? את הנפש אשר יהנה הבורא, לא תוסיף כי היא מהווה. הנפש אשר יענה הבורא. הקדוש ברוך הוא עכשיו מענה אותך. הקדוש ברוך הוא עכשיו מנסה אותך. הקדוש ברוך הוא עכשיו נותן לך סתירות, כפות, בעיתות, ואתה לא תוסיף כי אם אהבה. אבא, קיבלתי עכשיו מכה חזקה, קיבלתי פצצה, איזה אסון, איזה אסון, אבא, איזה אסון. אני רוצה להגיד לך, אבא, שאני לא רק שלא כועס, לא רק שאני שותק, אני מוסיף אהבה אליך, אבא. לא עליכם, בית שמש, לא על אף אחד. לפני 3 שנים, בערך, אם אני לא טועה, 3 או 4 שנים, 3 שנים, 3 שנים וחצי. חנוכה. הייתי במשפחה שלי בקצרין, עירכו אותי, עשו לי ככה חג עם כל המשפחה לנוח, ובאמצע החג שמענו על מקרה מאוד מאוד מצער, שבניו יורק של אמריקה משפחה שלמה נשרפה למוות. האבא נכנס לתוך הבית להוציא את הילדים, לא הספיק את כולם, האישה, הבנות נשרפו, מתו במכה מכה. מתוך 4 מיטות בדין עברו את השריפה הקשה הזו, ואני ממש אחרי כמה שעות התברר גם מי המשפחה, ושהאבא שנכנס והוציא וזרק את הילדים מהחלון נשרף 95% מחלק גופו. ועכשיו זה לא רק שאתה נשרפת, כל הגוף שלך פחם, כוויות ברמה קשה, שוכב בבית חולים, מתעורר. אחרי שהוא מתעורר מגלים לו אשתך ושלושת ילדיך כבר לא איתנו בעולם הזה. אני שמעתי את זה, התקשרו אליי, אמרו לי לעבוד דחוף לניו יורק, לדרוש. הקהילה ממש קיבלה מכה חזקה מאוד.
היה קהילה סורית בניו יורק. הייתה את ההלוויה, פה הביאו את הגופות לארץ, הייתה הלוויה מאוד קשה, מאוד קשה, אני לא הספקתי להגיע. אחרי חודש, חודשיים, נסענו לארצות הברית, לסבב שיעורים לילוי נשמת כל הנפטרים של המשפחה ולחיזוק. האבא רצה להגיע, אבל לא יכל להגיע, בית חולים. אבל מי היה? היה הסבא. הרב חמרה. מהקהילה הסורית, כולם מכירים אותו בניו יורק. איש קודש קודשים. אני דורש שם דרשה בעמידה, חצי דרשה, הקהל בוכה. אני קשה לי, בוכה. מצד שמאל שלי יושב הרב הסבא שקבר את הבת שלו ואת שלושת הנכדים שלו והחתן שלו כולו בבית קביעות בדרגה 5. אני מסיים את הדרשה, ובאמצע הדרשה הזיל כמה דמעות. בדיוק דיברתי על הסיפור של האבא והבת שנתן לה את הדם. מי שמכיר יכול לרשום אבא והבת, יצא לו סרטון מרגש מאוד. אני לא אשכח את זה, ירדתי מהדרשה, הקהל היה דמעות. אני יורד, אני מגיע לאבא, אבא מחייך אליי. אמר לי איזה משפט שאני לא, אני לא יודע איך הוא הוציא את זה מהפה. אמר לי, תודה רבה שבאת וחיזקת, ושתדע לך, אנחנו מקבלים באהבה. כל דאביד, רחמנה לתו אביד. מה שעושה השם עושה לטובה. אני לא האמנתי שיש אנשים כאלה בעולם. אני לא האמנתי, אחי יקר, לא האמנתי, מה, אני הבן שלי טיפה כואבת לו הציפורן, אני הבאי למות, אני הבת שלי אומרת לי, אבא, אני לא מרגישה טוב, אני מתעפלק במי, אני לא נרדם. אתה רואה אנשים, אני אומר לכם את האמת, אני לא מקנה במה שהם עברו, אבל אני מקנה באהבת השם שלהם, אני מודה. אני לפני 4 שנים, ארתור שימונוב במוסקבה, בחור שבא לשיעורים שלי, הוא ככה, הוא מאלה שדאגו לקנות את המצלמות בפעם הראשונה עוד. הוא אומר לי, רב, תגיד לי אמת, איפה אין בישראל ספר תורה בבית כנסת? אמרתי, אין דבר כזה, ברוך השם, כל בית כנסת יש ספר תורה, היום אתה פותח, בית כנסת זמני יש לך כבר ספר, יש לך בחשמול, האדם ישראל מלא בספרי תורה. לא, לא, אני לא רוצה שם. אני רוצה איפה יש בית כנסת בלי ספר, אני רוצה. חיכיתי לספר הזה 2, אני לא רוצה, אני רוצה שיקראו ממנו כל שבת. אמרתי, אני אחפש לך. חיפשתי לו, השתבח הבורא, לא מצאתי לו מקום בלי ספר תורה. לא עברו 4 חודשים, מתקשר איזה רב אחד ממוסקבה לבחור הזה, לשימונוב, לארתור. אומר לו, מצאתי לך בית כנסת בלי ספר תורה. הלאה, מתי הכנסת ספר תורה? אמר לו, בעזרת השם, עוד 3 שבועות. טוב, איפה הספר? איך נצא? זה אומר, חברון. נסעתי לחברון. אני הייתי בהרבה הכנסות ספר תורה. בהרבה. לא מעט הכנסות ספר תורה. כל אחת הייתה מרגשת ושונה מהשנייה. כזה הכנסת ספר תורה לא הייתי בחיים שלי. אוהל כמו שלכם, עשו בו בית כנסת. ולימים קיבלו היתר, בנו קרוון על הגבעה. חברו. הקרוון, הבית כנסת הזה, נקרא על שם הילדה שנרצחה בבית שלה. מי זאת הילדה? אני לא יודע אם אתם זוכרים, שמעתם. לפני כמה שנים נכנס מחבל בחברון לתוך בית של ילדה ושחט אותה בעשרות קירות בגוף. התורן שהיה שומר, השומר באותו זמן, הגיע לבית, הזיקו אותו לבית, הכתובת שהזיקו אותו זה לבית שלו. והוא מגלה במיטה את הבת שלו שחוטה. מי שזוכר, האמא צרקה ואמרה, זאת עשתה אותי ילדה, זאת עשתה אותי אמא. ואיזה ילדה עם שמחת חיים, אהבה לרקוד, אהבה לשיר. אני הגעתי לשם, התרגשתי מהמעמד, הכנסת ספר תורה לבית כנסת, אני לא נשמע את הילדה הצדקת, הקדושה. הרב תעלה לדבר, ההוא תעלה לדבר, הרב ההוא תעלה לדבר. אני אמרתי, בעזרת השם, אני אדבר כמה מילים. האבא רוצה לדבר. אבא עלה לדבר. עכשיו ככה היינו ככה, כזה אוהל עם ארוחה כיד המלך.
סיימנו תהלוכה, כל חברון תהלוכה, הערבים, הערבים נשקו את זה, זה ימח שימם. היה מרגש. רק את הספר התחלתי לבכות, אמרתי באיזה מעמד אני, מה זכיתי? אשראי שעמדתי בהר סיני כנראה, אני לא, אני כנראה שאני, אשראי שעמדתי במעמד הזה, שאני נמצא במעמד הזה היום כאן. רבי, אתה לא מאמין, עליתי, אבא עלה לדרוש. אמרתי, זהו, בטח אבא הולך עכשיו לקרוא אותנו. איזה מילים, איזה כאב. חור עם כיפה סרוגה. אומר להם, ערב טוב, תודה שבאתם. מאוד מעריך את זה. ערב מאוד מרגש. היום אנחנו חונכים את הבית כנסת, הכנסת ספר תורה. הגבעה הזאת זה הגבעה הכי חשובה לי בחיים. זה המקום הכי קדוש בשבילי. ארץ ישראל, עם ישראל, תורת ישראל. אני רואה אנשים פה שבכו, אנשים שכואב להם, גם לי כואב, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. פעם שהיה בית מקדש, כך הוא אמר, היינו מעלים קורבנות. היינו עושים חטאים, היינו עושים פשעים, היינו רוצים לעשות תשובה, היינו מביאים קורבן להשם. היינו באים, מקריבים קורבן. אומרים, אבא, זה הקורבן, אני מקריב. לוקח משהו שהוא שייך לי, אני שם אותו ממני על הטעות שעשיתי, אני רוצה לבקש סליחה, כך, אבא, ריח ניחוח לי אישה, אני זה, אבא, שיהיה לך ריח ממני טוב, שאני, הסרחתי, עשיתי טעות שהסריחה, אני עשיתי טעות שלא מתאים, הטעות שלי מאוד מסריחה, אבא, עכשיו אני רוצה להגיד לך שאני רוצה לעשות לך ריח טוב. אני רוצה להראות לך קורבן. ים היריחו נקראת יריחו, אומרת הגמרא, כי ריח הקורבנות היה מגיע עד יריחו. היום מריחים את הקורבנות שאילו להשם. אני רוצה לעשות לך ריח טוב בעולם הבא. אומר, ואני עומד כאן מולכם, ואני רוצה להגיד לכם, שעם כל הכאב שאין לי את הילדה הזאת, ועם כל הכאב שהיא לא הייתי פה, ועם כל הכאב שהיא חסרה לי, אני הבאתי קורבן לקדוש ברוך הוא. ואין קורבן יותר יפה מהילדה הזאת. אני הבאתי לאבא את המתנה הכי יפה. אני הבאתי לו את הקורבן הכי יפה. ואני בטוח שהילדה הזאת זה הריח הכי טוב שיש לקדוש ברוך הוא למעלה. אתה יודע, אני ישבתי, אמרתי, מה? תכננתי מה להגיד, איך להגיד, לא נשאר לי מה להגיד. אומר לך, כן, כואב לי שהיא לא פה, אבל שמח לי שהיא אצל הקדוש ברוך הוא. שמח לי שנתתי לקדוש ברוך הוא את המתנה היפה, הקדושה הזאת. אומר רבנו בחיה, מי אוהב השם? מי זה אוהב את הקדוש ברוך הוא? את הנפש אשר, יטיב איתה הבורא תודה. זה דרגה נמוכה, אומר רבנו בחיה. יש דרגה גבוהה. הנפש שהקדוש ברוך הוא מהנה אותה. לא תפסיק ולא תעצור ולא תוסיף, אלא אהבה. אבא, אני אהב אותך. כן, לקחת לי. אהבת לי. כן, כן, אהבת לי, לקחת לי. אבל אני לא אפסיק אלא לאהוב אותך כל החיים שלי. כן, היה לי 150 אלף פועלים. היום קבלן, בניין. היו לו 20 מנה. היום כל אחד שיש לו 4 פועלים נהיה קבלן. אבל יש קבלנים גדולים נופלים. יש להם אלפי פועלים. שלמה המלך היה קבלן בניין הכי גדול. 70 אלף, 80 אלף, נושא סבל, חוצבי אבנים. 150 אלף פועל! כל יום עובדים! מה זה, מה זה? זה לא... 150 אלף פועל, אורי כפרה עליך. אנשים יש לו היום פועל אחד, הוא מרגיש אוגו בוס. הוא מרגיש אוגו, ורק הבוס של החוזק של האוגו. 150 אלף עובדים. אתה יודע מה זה? 70-80 אלף, נושאי סבל וחוצבי אבנים. סוסי עבודה, לא פה. אחד עובד 3 שעות, אוכל לך בגט. אחרי עוד 3 שעות, אומר לך, בא לי איזה... סודוך, איזה... 7 שעות, אומר לך, אני גמור. ובתוך 7 שעות אלה שעה הפסקה, ו4 שעות סיגר. זה לא... זה סוסים! זה כל אחד קרנפון! קרנף! שלמה המלך, מה אתם אומר? איזה אוכל בוקר? לא מזלזל בכם, חס שלום, כן? לא, אני יותר טוב. מה אוכל בוקר שלי? זה חביתונת, חביתית. חבי טורטית, חבי חרטה. מה אנחנו כבר אוכלים? כמה סלם? מה אנחנו אוכלים? בחיית אדם אוכל איזה גמבה מעוצבת, אתה מרגיש. על מה אתה, אתה יושב אחד עושה לך כך עם המלח, אתה חושב שאתה באיזה... מה אתה? טמבל, מה?
אני עושה ככה יותר טעים לי, הוא עושה לי, איך הגוי שכמוך אח של אח שלי. אני צריך לשלם $1,000 על זה שהוא עושה לי מלח גס, יחד אחד מלוח שכמוך אחד. מה זה זה? מה אנשים אוכלים בבוקר? אוכל טוסט, גבינית, גבינתית, צפתית, חרטה ברטה. שלמה המלך, ארוחת בוקר שלו, זה כבשים, פרות. אתה יודע, זה צון היה לו על השולחן. ואומרת הגמרא, שולחן שלמה. הרי היום יש הרבה אנשים, קוראים, הרבה אנשים שאתה הולכים לקנות, יש ברמת גן, אם אני לא טועה, יש מקום שנקרא עמודי שלמה, משהו כזה, אבני שלמה, עמדי שלמה, שולחן כשלמה, הכל על השם שלמה, למה לא היה חסר לו כלום, מה היה חסר לו, משהו? השולחן של שלמה המלך אומר את הגמרא, היה מתחיל מקצה נגמר קצה שני. אתה יודע מה זה שולחן של שלמה המלך? 30 כבשים, 60 פרות, 70 זה, 100 סוגי סלטים, 500 סוגי דגים, מה שאתה רוצה, אתה לא מפסיק לטעום 4-5, אתה כבר שבע. היום הבחורה הולכת עם החבר שלה, עם הבן זוג שלה, הולכת איתו לאיזה ארוחת בוקר, אוכלת חלומי. היא חושבת שהיא באיזה חלום. עוד רגע היא מתעוררת לכפה, היא לא יודעת איזה חלומי. כן, האדם בפסח אוכל שוארמה ב-85 שקל. אבל זה מבסוט. שלמה המלך על הבוקר, מה לא היה שם? מה דניה? סלטייה? אטליז על השולמטה, איך זה נקרא היום, יש להם שמות, טומוק, קרפד, פנצ'אצ'ו, פנטאצ'ו, חרבטיצ'ו, הכל. אומרת הגמרא, אדם תאב, יש לו תאווה, תראו גמרא ביומה, למד אי בית, עירור עבירה קשה מעבירה, אומרת הגמרא ביומה, למד אי בית, עירור עבירה קשה מעבירה, ועל איזה עבירה מדובר, אומר רש"י במקום, עירור של ניוף, של נשים. היום כל גבר, שהוא גבר, לא, גבר, אתה יודע, גבר. גבר, מה המשיכה של גבר? הצד של השני, נשים. שהוא גבר, רוצה אישה. אם הוא לא גבר, אז הוא רוצה גבר, אבל אני מדבר אותך על גבר. כן. ואומר רבי נחמן, זה תאווה קשה, תאוות נשים. ולשלמה לא הייתה אחת. גם לא 2 או 18 כמו לאבא. שלמה 1,000 נשים, אומרת הגמרא. ולא סתם נשים, איזה אחת פה, איזה... לא, זה כל אישה היא בת של מלך. נשיא רוסיה, ולדימיר פוטין, הבת שלו, אשתו של שלמה. הרדואן מתחנן, שלמה, קח את הבת שלי. הכי יפה בו, לקח אותה, כן. ונשיא טוניסיה, וטנזיה, וכל... והבת של דונלד, איוונקה, זה קח אותה, שלמה, מתחנן, קח אותה. 1,000 נשים לשלמה המלך, לא אחת. יש לו 4-5 נשים, הוא מרגיש גבר, סמרטוט. לא, זה 1,000 נשים. אז מה התאוות של האדם, אומר רבי נחמן? מאכלים, ממון, כבוד, מלכות, נשים, תאוות. 1,000 נשים, לא מאה. 150,000 פועלים, לא קצת. מלך, זה מלך זה מלך. כבוד גדול. ואוכל? ארוחת בוקר, אני אומר לך, לא נגמר. תראה לך מה היה בערב. ואומרת הגמרא, היה שלמה, המלך אומר לקדוש ברוך הוא, תודה. אהבת שלמה לקדוש ברוך הוא לא הייתה אהבה כזו. היה אוהב את הקדוש ברוך הוא. איזה אהבה, איזה חוכמה. חוכמת שלמה לא הייתה חוכמה כזו מקדם, ולא תהיה לאחריה. אין חוכמה כמו שלמה, שלמה היה הכי חכם. מכל האבות, מכל הקדימה, אחורה, שלמה, קהלת. קהלת זה שלמה כתב, קהלת בן דוד. מי כתב את קהלת? שלמה. משלי. תראו מה כותב הגר"א רק על ההקדמה על ספר משלי. הקדמה, תראו הגר"א הקדוש, הגאון מווילנה מה כותב בהקדמה על ספר משלי. משלי זה ספר הספרים, הכל משלים, ואיזה משלים. אני הבאתי בכמה שיעורים שלי, משפט מספר משלי משפט 45 עד שעה ורבע שיעור רק על משפט, כן? על פסוק קטן, פסוקון קטן 45 דקות, ואני נשבע לכם שזה לא טיפה בים מהפסוק הזה. שתבין, זה ספר, איך אומרים רבותינו שם, מביא הרבי מלובביץ', קטן בכמות אבל רב באיכות.
אבל אומרת התורה, היה ספר, ספר הספרים לשלמה המלך, שהספר הזה לא היה שמחה לקדוש ברוך הוא כשמחת בריאת העולם, אלא בספר הזה. לא שמח הקדוש ברוך הוא שברא את העולם כמו ששמח בבריאת הספר הזה. וזה היה שיר השירי. על כל הספרים נאמר קודש הם. ספר תורה קדוש, קדוש. הספר של הרב ההוא קדוש. ורבנו בחיה זה קדוש. כל ספר קדוש. אבל היה ספר אחד שהוא היה יותר מהקדוש. יותר מספר תורה. הוא היה קודש קודשים. והוא שיר השירים. למה? אומר כי הייתה תקופה אחרת לשלמה המלך. הייתה תקופה טובה, זו הייתה תקופה טובה. הייתה עוד תקופה לשלמה המלך. תקופה שמאלף נשים אחת לא מצאתי. אף אחד לא רוצה אותו. למה? איבד את כל ממונו, רכושו, את מעמדו, את המלכות שלו איבד. יצא לגלות, אוכל לא נתנו לאכול. אז נשים מאלף אחת לא מצאתי. אוכל שהיה לו אוכל, אוכל לא נשאר לו. פתאום הלך. המלכות והכבוד שהיה לו, פתאום רואים את שלמה המלך, נהיה מוקצה. רש"י כותב, מה זה מוקצה? מה זה מוקצה אומר רש"י? מוקצה זה עצים שפעם השתמשת בהם, שאין לך יותר שימוש בהם, שאתה שם אותם במחסן מאחורי הבית. זה מוקצה. זה מוקצה. מה ההגדרה של מוקצה? שאני כבר לא צריך אותו. זהו, אני פעם היה לי שימוש, אין לי יותר שימוש בו. זה כבר עבר, מת. אני שם אותו עכשיו, באיזה מקום בפינה, הוא כבר מוקצה. שלמה המלך נהיה מוקצה. ויום אחד שלמה המלך שעובר עינויים קשים, שלושת הילדיו, לא איתו. אלף נשים אחת לא מצאתי. אוכל, לא נותן, אומרים לו, אתה שלמה? אין אוכל, תישאר, רעב כמו כלב. טבעת אחת הייתה בידו, גזי, גמזו לטובה. אבל קשה, קשה, מה זה טבעת, מה זה לא, אי אפשר לאכול ממנה. זה לא השמחה, מה אתה, זה תכשיט, זה לא מה אתה, אתה, זה טבעת. זה לא כמו שאתה שם טבעת פה, אתה חושב אתה איזה גאדפאדר, לא, זה לא. אומר את התורה, ויום אחד שלמה המלך מבקש מאיש אחד, תן לי דף ועט, ושתראה את הקדוש ברוך הוא, תמסור לו ממני את מה שאני כותב לך. אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? אם תמצא את הקדוש ברוך הוא, תגיד לו ממני דבר אחד. שחולת אהבה אני, שאני מת עליו. אם תמצא את הקדוש ברוך הוא, בבקשה תגיד לו ממני משפט אחד. תגיד לו שאני חולה עליו. לא משנה מה הוא מעביר אותי, אני שלו. אני שלו. אני שלו. אף אחד לא יפריד ביני לבין השם, אף אחד. אני והשם זה כנישתך, זה אחד. אני והקדוש ברוך הוא לנצח. אומר רבנו בחיה, אומר רבנו בחיה, לא משנה איזה מכה אתה עובר. לא משנה איזה פצצה אתה חוטף. לא משנה איזה יסורים אתה עובר, לא משנה איזה חוסר אתה עובר, לא משנה כמה אכזבה אתה עובר, לא משנה כמה בגדו בך, לא משנה כמה ציירו אותך, לא משנה כמה עשו לך רע, לא משנה כמה נשארת לבד, בודד. עכשיו אני רוצה אותך. אתה שלי? פצעוני! כמה פצעים, כמה מכות, השומרים, מה לא עשו לי? אבל אם ימצאו אותך, אבא! אני רוצה להגיד לך שחולה תאווה, אני מטורף עליך. לא תפריד אותי ממך. שלמה המלך. אומר רבנו בחיה, זה אוהב השם. חפץ חיים, מה שעבר החפץ חיים, אני לא יודע מי יכול לעבור את זה. יתום מגיל 10, מתחתן עם הבת של ההוא שגידל אותו. שהוא לא רצה אותה בכלל. אבל אמא שלו אמרה לו, אל תתחתן איתה. הוא אומר לו, אם לא התחתן, אבא בעלך יגרש אותך. לא, אני לא, אני מתחתן בשבילך. לא, לא. והיה יושב, אומרים רבותינו, היה יושב והיה לא, היה יושב בשולחן בלי אוכל, אין אוכל. ובערב שבת פרוסה אחת, ושתי גרגירים של מלח. והיה מקדש על כוס של יין שהיה אוסף מאנשים. תנו לי כוס לקדש זה. לחם, קצת יין, מלח, זה ארוחת שבת של חפץ חיים. אמרה לו אשתו, ככה זה, ככה שאתה עובד את השם, ככה מגיע לך? אמר לה, כן, ככה מגיע לי. גם אם יהיה פה ריק, הצלחת הריקה לא תפריד אותי ממנו, לא יעזור לך.
לא יפריד אותי ממנו. כל הניסיונות שעברתי לא יפרידו אותי ממנו. ואז הגיע ניסיון שאי אפשר כבר, אי אפשר כבר, אי אפשר. הוא יצא להביא כסף לספר שלו. הוא כתב את המשנה ברורה. משנה ברורה, זה הרבה שנים לכתוב אותה לקח לו. מתוך המשנה ברורה יש חלק שנקרא כרך שבת. 5 שנים רק על השבת הוא כתב במשנה ברורה. הלך להביא כסף להדפסת הספר, ושהוא חוזר, הוא יורד, הוא יורד בתחנת רכבת, והוא רואה את כל התלמידים שלו עומדים בוכים. מה יש לכם? אמרו לו, רבנו, רבנו, אתה לימדת אותנו הלכה למעשה, אסור לבשר בשורה רעה. מרווה, מה? אני לא יכול לבשר אותך בשורה רעה, רבנו, אבל בית העלמין מחכה לך. מה יש בית העלמין מחכה לי? רבנו, אנחנו נוביל אותך, אסור לבשר בשורה רעה, אנחנו נוביל אותך, תבין לבד. הוא מתחיל להבין ומרגיש וחש שזהו, זהו, הוא איבד. פתאום הוא מבין, הוא מבין את הרחש, הוא רץ לבית העלמין והוא רואה קבר, ועליו כתוב אברהם בן, וואי, וואי, וואי. רבי אברהם בן רבי ישראל, הכהן מרדין. הבן שלו, האהוב שלו, נפטר. ילד בן 24, נפטר לבית עולמו. ביקש, ביקש מכולם לצאת מבית העלמין. אני צריך את הקדוש ברוך הוא עכשיו. אני צריך את הקדוש ברוך הוא. מספרים התלמידים, מספרים את התלמידים. שמענו את זה מהגדר של בית העלמין, לא נשכח את זה אף פעם. התמוטט החפץ חיים על הקרקע, נפל הקרקע. והתחיל בוכה. בוכה, צועק. על הקבר הטרי של הבן שלו. ואחרי דקות הוא קם, עושה קריאה, ברך ברוך דיין האמת, אומר, אבל הפעם הבא אני לא שותק. פעם אני לא יכול לשתוק יותר. כמה איסורים העברת אותי בחיים? כמה מכות העברת אותי? גדלתי בלי אבא. התחתנתי שלא מרצוני עם האישה כדי להכיר טובה למי שגידל וחינך אותי. רעב כבד. אבא, מה לא עברת אותי ואני הייתי איתך? אני מודה היום, אני מודה היום, אני אומר לך משהו שלא יעזתי להגיד לפני. לא יעזתי להגיד את זה לפני אבא. אני... לא היה, לא היה לי אומץ. היום יש לי אומץ פה על הקבר של הילד הזה, יש לי אומץ. מאז שהוא נולד אבא הילד הזה? אני מודה, אני לא מתבייש יותר ממך. עד היום התביישתי, אבל אתה בוחן כליות, אתה יודע מה יש לי בלב, אבא. היום אני לא מתבייש. אני רוצה להגיד לך את מה שאתה יודע, אבל הפעם אני רוצה להגיד בפה שלי. כשילד הזה נולד מהיום שהוא נולד אבא, אני הייתי מאוהב בילד הזה. אני רוצה להגיד לך שמאז שילד הזה קיים, חצי לב שלי היה שלו, חצי לב שלי היה שלך. התחיל לבכות. צועק, אומר, בורא עולם. ועכשיו שלקחת לי את הילד הזה, מהיום אני רוצה שתדע שכל הלב שלי שלך. עד היום חצי חצי זה היה, אבא, אני לא מתבייש. אבל אחרי שלקחת לי את החצי הזה, אבא, כל הלב שלי יהיה רק שלך. אני לא אפסיק לאהוב אותך. זה אומר רבנו ברכי. אתה רוצה לבחון אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? אתה רוצה לבחון אם אתה אוהב את אבא? ככה בוחנים. יש לי ילד בבית. תביא ילד בחוץ. נצעק על שתיהן. זה שצעקתי עליו יברח. זה שצעקתי עליו בבית. הבן שלי יוריד את הראש. ואם אני אתן לאחד מהם סתירה? הבן שלי, בבקש סליחה. אבא, אני מקבל את זה, מגיע לי. אבל אם זר יקבל סתירה, ילך יקרא לאבא שלו. ילך, יגיד, חכה, אני בא להחזיר, חכה, מה אני אעשה לך? חכה, חכה. יברח ממך, יראה אותך שטן. אומר רבנו בחי, ככה מגלים אתה הבן של אבא. קיבלת מכה, אתה עומד, כואב, נשאר, נאמן, אתה הבן שלי. קיבלת מכה ואתה בורח, הוא אומר, אני אביא מישהו שיתפוס אותך וזה, אתה... ישו. ישו, זה ישו. איך, תעשה הצלב? הללויה ביום ראשון, ישו. היה לי רק ככה זה, זה... זה הבחינה, אוהב את השם. קרא לך טוב, אתה אומר תודה, אז אתה אוהב את השם, אז דרגה נמוכה. קרא לך רע?
את הנפש אשר תענה אותה הבורא, לא תוסיף כי עם אהבה. זה הדרגה הגבוהה. אני אוהב אותך, אבא. כן, קשה לי, הבאת לי מכות, פצעים, מכות, מה לא עברת אותי, אבא? איזה שריטות, אבל אני לא, אני מת עליך. וזה פסח. זה לא פסח, זה כל השנה. בעיקר פסח. פסח זה אמונה. דרך אמונה בחרתי. מה זה דרך אמונה בחרתי? שלא הייתה נפתחת הדרך אם לא היית בוחר בלהאמין בי. בחרת להאמין בי, פתח דרך. נקווה לך. אתה מקווה לי? יש לך תקווה. אתה תשאר עם דוד בן גוריון. אגיד לך, מי איך אתה? מי אתה? הייתי שותק, הייתי מוריד את הכיפה שאתה מדבר איתי. תראה מה עברתם, נכון? עברנו, עברנו. אבל שים למה, אתה אומר רב, כי עברנו, אנחנו עברנו שואה. זה לא שנשרפנו ולא עברנו ונשארנו וגמרו את העם. לא, אנחנו עברנו. תראה מה זה, עברנו. למה אתה חושב זכנו להיות לארץ? כי עברנו שואה. עם ישראל 2000 שנה לא היה פה. אחרי כל השחיתות שעברנו, אינקוויזיציות, גירושים, שעות! איך הקדוש ברוך הוא, עדיין אתם רוצים אותי? תפדל, תעלה לארץ. מתנה. למה? כי אתה יודע לעבור קושי. עברת שואה. אמר לו בן גוריון, מי ייתן? ואני אהיה לי גרם אמונה ממה שיש לך. חזוני שם למדת את בן גוריון אמונה. חזוני שהיה שם בן גוריון, היה למד אותו אמונה. היה אומר לו, אם יש בי קנאה רובץ, אם יש לי קנאה בתוך תוכי, זה לכאה לדעת איך אתה מאמין. איך, זה חיים שונים. מאמין זה חיים שונים. מאמין זה חיים אחרים. אבל לדבר על אמונה זה יפה. הרבה מדברים על אמונה. לחיות אותה. לחיות אותה? קרה לך טוב? אל תשכח להגיד תודה ישר לבורא העולם. ואם קרה לך רע, פה המבחן שלך באהבה לקדוש ברוך הוא. אם תוסיף אהבה, תאהב אותי. אני מודה לכם בית שמש על ההזמנה של השיעור. נהניתי אתכם מכל רגע. זה אחד השיעורים שאני דורש אותם בהזכרות. ולפני שנה דרשתי אותם בירושלים את הדרשה הזו, דומה לה. אצל משפחה שעברה קושי ובסוף למשפחת פרץ נפטרה שם האמא. והדרשה הזאת החזיקה אותם בזמן שהאמא הייתה חולה, האישה הייתה חולה שם, אשתו של אבי. הוא זכה במאסטר, לא מאסטר שף, הוא שף בירושלים, הוא זכה באיזו תוכנית, אבי פרץ. ואחרי השיעור שעשינו זה אצלו, אשתו התרפא ברוך השם, ואמא שלו חלתה ונפטרה. והוא אמר לי, אמר לי, דע לך, הדרשה הזאת ש... החזיקה אותי, בימים הכי קשים. ואמרתי יום אחד, אני אכנס לזה אזכרה, יש לי כמה שיעורים שאני דורש באזכרות קבוע, ולאחרונה דרשתי מול המצלמות הסיפור של ההבדל בין האהבה של הורים לילדים לילדים להורים. וזה היה מצולם, זה כבר הגיע ל-20,000 צפיות כמעט, בשבוע. ונראה שזו האזכרה הבאה, זה הדרשה הבאה באזכרות, שאנחנו נעלה את זה, מצולם בזכותכם, שאנשים יתחזקו בימים קשים שעוברים מכות, עוברים פצעים, עוברים אבדות כמו שעברתם ועוברים אחרים, אבל שיהיה להם במה לאחז. יהיה להם איך לחיות. ואי אפשר לחיות בלי אמונה. אמונה זה חיים. שאלו פעם את מרן הבית יוסף. שאלו אותו, מה זה סם חיים? אמר להם, מי שחי באמונה. כל אחד והסם שלו. אתה רוצה סם לחיות? אמונה. זה התחילה של הכל. אתה עוד לא נוטל את הידיים, בלי נטילה. אתה בלי נטילה לבוקר, מה אתה אומר? מודה אני לפניך. מלך חי וקיים. שחזרת בי נשמתי. בחמלה רבה אמונתך. ב-12 מילים יש לך אמונה בסוף, הודיה בהתחלה. כשאתה חי בהודיה ואמונה, אתה חי. אחרת? זה לא חי. כל השיעור לעילוי נשמתה של הסבתא היקרה, דניס בת מסעודה. רוח השם נחמה בגן עדן, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורים להזכרות, לבתי אבל, לבתים, לבתי כנסת, 052-977,
או 054-5566-028, קהל קדוש. תודה לכם, לכל מי שנמצא כאן, לאלה שבאו לשמוע, לאלה שנשארו, לאלה שעוזרים לארגון שלנו, לאלה שתומכים בארגון שלנו, לאלה שתמכו בשיעור, בצילום, בעריכה, ובכל מה שקשור בשביל להמשיך להגדיל תורה ולהפיץ אותה ולהדיר אותה בכל הארץ ובעולם. בזכותכם אנחנו כאן, בזכותכם אנשים בבית יושבים, ובמקום ליפול או אחרי שנופלים, קמים. ברוכים תהיו בית שמש. השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. כל אשר תעשו קדושה בטהרה תצליחו. אמן ואמן. מי שרוצה להצטרף לקבלת השיעורים שלנו, איך שיוצא תקציר, שיעור, לייב, עדכון לפני, התראות, פלקטים, איפה נדרוש, מתי, שעות, הכל מהכל ב-050-632-222. 63, לכו הודעת, צרפו אותי, שם ואיר יצרפו אתכם. תודה רבה. השם יברך אתכם. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.